איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו... היינו בקייקים בכפר בלום. זה הדבר הראשון שאני זוכר מאלה שכמה הוא גיבור היה. שאמא שלי קנתה לי אז כובע של שיקגו בולס, שזה היה הכובע הכי יקר בשוק, זה היה איזה 80 שקל כובע, אז בתקופה היא כיתה דלת זה היה מאוד יקר. כשהגענו לסוף של הקייקים, אז הכובע נפל לי והתחיל להיסחף, המשיך עם הנהר להיסחף. אנחנו סיימנו, והיה שם כלב שמביא ציוד, והמים היו כל כך סוערים שהכלב אפילו פחד לבוא. וליאל פשוט קפץ למים, שחה נגד הזרם איזה חצי שעה, יצא סחוט, נשכב על הרצפה, עושה לי כך, הנה הכובע שלך. קראת לו עפיפון, וכשהיה רגיש מכיווני ערבות הבוכיון אותה סוכה, בעבר המבצע האפורה בנה לו בית על מהנחל. היה לי מקרה שאני רוצה לספר אותו, של משהו שאני אישית עם אליאל. זה היה ששיחקנו כדורגל, ויום אחד אחרי האימון היה איזשהו קטע כזה של ערימת ילדים שכולם צועקים שם של מישהו ורצים עליו, שמים אותו למטה וכולם עליו אחד על השני. ואליאל ידע שאני שונא את המשחק הזה כי הייתי כזה קטן והייתי נמחץ בין כולם והייתי ממש סובל מזה. אז איכשהו שמע את השם שלי שכולם צעקו דולה, ישר הוא רץ ראשון, נעמד עליי עם שתי ידיים ככה, הוא צוחח עליי. זהו, וכולם היו עליו והוא פשוט הרים את כולם עם הגב שלו, רק שאני למטה לא אמחץ. ואז כזה הסתכל, זה היה איזו תמונה כזאת שאני בחיים לא אשכח שהסתכלתי לו בעיניים. עידון פסול נפש על ההר או בבחיים, ובנופלו בבוקר לא אבות אחד על אדמתו יקנו לו אחוזת עולם. תמיד הכי חזק, הכי מהיר, הכי מוצלח, תמיד רצינו להיות בקרבתו כי הרגשנו בטוחים. אם זה שאנחנו יוצאים לפאב או לדיסקוטק, אז יאללה, אליאל איתנו, אז יהיה בסדר. גם אם ירביצו לנו מכות, אז יהיה בסדר, כי אליאל איתנו. ואם הולכים ברחוב ומישהו בא מולך, אז יהיה בסדר, אליאל איתנו, לא יקרה לנו שום דבר. כאילו, הכי חזק, תמיד. תמיד הדימוי שהדבקנו זה הסופרמן. שכל מה שלא יקרה, הוא יבוא עם היד ככה, ויציל אותנו, ויהיה בסדר. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה